של ההשקפה שאומרת שיש להבחין בדבר אם זה לכתחיל, אם זה אחר שקרה או לפני שקרה. הבנתי. אתם מבינים את זה? אתה רוצה שנקרא את זה מהספר להיות אלוהים? לא, אבל הספר מסביר את הטאג' ששולל את זה. הספר שולל את הגישה הזאת. אבל אני מנסה להבין את הגישה הזאת. למה יש גישה כזאת? אז בוא נסביר את ההקשר. אני אסביר. יש דבר שנקרא לכתחילה, ויש דבר שנקרא בדיעבד. לכתחילה זה אומר לפני שהתחלת, בדיעבד זה אחרי שזה קרה. אוקיי? עכשיו, יש בספר להיות אלוהים פרק שנקרא לאהוב מלכתחילה ולא בדיעבד. השקר של לאהוב, לקבל, להכיל את מה שיש. ואז זה מסביר שמה, שכאילו אומרים לך, לפני שאתה עושה את הפעולה, תרצה לשנות המציאות, ואם עשית ולא הצלחת, אז תקבל את זה איך שזה משהו כזה. נכון. אז זה מסביר שזה לא שלמות. כי השלמות היא שאתה תמיד תקבל את המציאות. משהו מעין זה, נכון? נכון. כאילו שגם מי שמלמד אותך תקבל את מה שיש, הוא בעצם איך אתה תקבל את מה שיש אם זה כבר קרה. אבל לא תרצה את מה שיש מלכתחילה. כן, נכון. לדוגמה, נגיד שאומרים לך, נגיד, אם קרתה לך תאונה, טוב, תקבל את זה. אבל אם אתה מקבל את זה ברמה כזאת, שאתה אומר, אני גם רוצה שזה, מבחינתי, אני מוכן ורוצה שזה יקרה עוד פעם, כמו שאני רוצה שיקרה משהו טוב. אם נגיד, אתה זוכה בלוטו, אומרים לך, תקבל את זה, אבל אתה רוצה לזכות בלוטו עוד פעם. השאלה אם כשקורה לך תאונה, ואתה מקבל את זה, כאילו זכית בלוטו, אם אתה מקבל את זה, כאילו אתה רוצה שזה יקרה לך עוד פעם. אז מה שמוסבר שמה, שכל מי שמלמד אותך לקבל את המציאות, הוא תמיד מלמד אותך לקבל את זה בדיעבד. זאת אומרת, אם זה כבר קרה, זה לא משנה, אבל לפני שזה קרה, זה כן משנה. מה שמה מוסבר, שאם אתה רוצה להגיע למצב שאתה אוהב את זה מלכתחילה, זאת אומרת שאתה באמת בלב שלם מבחינתך, אם עשית תאונה מבחינתך שהיא תקרה עוד פעם, זה אפשרי רק אם אתה באמת לא חושב שזה רע. יותר מאשר כל דבר אחר, או אם אתה חושב שזה טוב. זאת אומרת, מצד היתרונות שבדבר, אתה תרצה מלכתחילה לעשות תאונה, יותר מאשר לא לעשות תאונה, אבל מצד שני, מצד שזה לא משנה, אז אתה יכול לרצות את זה מלכתחילה כמו כל דבר אחר. זה מה שכתוב שם, אוקיי? עכשיו, אתה שואל, מה ההיגיון שיש ב... לרצות בדיעבד ולא מלכתחילה? כן. עכשיו, קודם כל, לכאורה, מה השאלה? מה זאת אומרת, מה ההיגיון שיש? לכאורה, מה השאלה? אתה יכול להגיד היגיון, הוא חוסר היגיון. אתה יכול להגיד מי אמר שזה היגיון, אולי זה באמת חוסר היגיון. אני אגיד לך, כי אני ניסיתי להפריך את זה, ואני רואה שיש מבנה שכלי כזה, כאילו יש מבנה כזה. שמה? שכאילו, שמפריד בין אם זה קרה או לא קרה. כאילו יש מבנה, יש שכל שמפריד, זה קרה, זה לא קרה. ואני לא בהכרח, אני יכול לחייב את ההתייחסות שלפני שקרה, להתייחסות שאחרי שקרה. תראה, יש מבנה שכלי שאומר, לפני שזה קרה, תגיד אני רוצה שזה יקרה ואני לא רוצה שזה, אבל אחרי שזה יקרה, תקבל את זה. השאלה, שיש פה עוד שאלה, האם יש מבנה הפוך, שלפני שזה קרה, אתה אומר, לא אכפת לי מה יקרה, ואחרי שזה קרה, אתה אומר, אוקיי, עכשיו אני לא רוצה שזה יקרה מה שקרה. לפני שקרה אני רוצה, אחרי שקרה אני לא רוצה. יש פה מבנה, יש פה כמה מבנים. מבנה אחד אומר, לא אכפת לי מה שיקרה. בסדר, מבחינתי, בוא נלך על האופציות, כל האפשרות שוות, מה שקרה, קורה, קורה, יקרה, זה לא משנה לי כלום. באמת, בלב שלם מבחינתו, הוא רוצה שיקרה כל הדברים באותו מידה. זה הספר של הספר, נכון? זה מה שהספר מנסה להסביר לך, שאם אתה תהיה אלוהים, אז מפרספקטיבה של אלוהים, אתה לא אומר, אני מעדיף שיקרה ככה, ואילו, מה אכפת לך, אתה אלוהים. אתה עוד לפני הפעולה. עכשיו, יש את השכל של רוב האנשים, שהוא אומר, לפני שזה קורה, אני רוצה שיקרה ככה או ככה, אבל אם קרה, אז כאילו, אז עדיף להגיד שזה לא משנה. נכון. או עדיף לקבל את זה, או עדיף לראות מה טוב בזה. נכון. עכשיו, השאלה היא, קודם כל אתה שואל מה ההיגיון בזה, והשאלה היא גם כן אם יש מבנה הפוך של זה. אם יש מבנה שלפני שזה קורה, כאילו אתה מקבל את זה, ואחרי שזה קורה, אתה לא מקבל את זה. יש מבנה, יש כל דבר. כן, יכול להיות, יכול להיות. מאחר והם שונים, אז אני יכול... נכון, יש מבנה כזה גם, אני רואה את זה. השאלה היא האם זה מחויב שאחרי שזה קורה, שיקבלו את זה. אולי אחרי שזה קורה, מחויב שלא יקבלו את זה. אבל ברגע שהם שונים, אז אני יכול להגיד,
אני עדיין יכול לטעון שזה שונה, עדיף על זה או זה עדיף על זה. אבל בוא נתחיל מההתחלה. בוא נתחיל מההתחלה. קודם כל המהות היא כזאת. אם אתה מדבר באופן מוחלט, אתה לא יכול לרצות משהו היום ולא לרצות אותו מחר, או לרצות אותו מחר ולא לרצות אותו, אין אפשרות. אם אתה נצמד לאמת, והאמת היא שמשהו מסוים הוא טוב בעיניך, אם אתה בטוח שאתה נצמד לאמת, ואתה בטוח שמצד האמת זה טוב, אז, ושזה באמת טוב, במובן של טוב שאינו משתנה, אז לא שייך להגיד, אני רוצה משהו עכשיו, ואני לא רוצה אותו אחר כך, או רוצה אותו אחר כך, ולא רוצה אותו עכשיו. זה הגיוני לך? כן, הגיוני לי. כן, הגיוני לי. אלא אם כן, אתה תגיד, הוא טוב באופן יחסי למשהו מסוים. נכון. אבל אם הוא טוב באמת, דיינו הוא טוב לא במובן של ביחס למשהו, אלא מצד עצמו הוא טוב. נכון, זה אני אומר. אז אם מצד עצמו הוא טוב, אז מה שייך לומר, אני רוצה אותו עכשיו, אני לא רוצה אותו אחר כך. אוקיי? כן. נכון? נכון. אלא מה, שמהפרספקטיבה הזאת, אז או שאתה תמיד תרצה משהו, או שתמיד לא תרצה אותו, או שזה לא ישנה לך, אבל אז אתה הולך לדברים מוחלטים. נכון. עכשיו, במוחלט אפשר לומר, עם דגש על אפשר לומר, במוחלט אפשר לומר שאין הבדל בין דבר לדבר. עכשיו, כשאין הבדל בין דבר לדבר, אז לא שייך בכלל לרצות לשנות המציאות. כן. לא יודע אם יש הבדל גם אם קרה או לא קרה. אין הבדל גם אם זה קרה או לא קרה, לא? תראה, הרעיון הוא כזה, הספר מנסה להסביר לך, הספר להיות אלוהים מנסה להסביר לך, אם קרה לך דבר רע, ואתה רוצה להרגיש שאתה שלם איתו לא רק בגלל שהוא כבר קרה, אלא שאתה שלם איתו במובן שאפילו היית מוכן שיקרה עוד פעם, מה לעשות, ואז כתוב שם הפתרון. נכון. נגיד לדוגמה, נגיד שיש לך איזה טראומה, קרה לך איזה אסון, טראומה. ואז אתה מטפל בטראומה, ואז אתה אומר, טוב, אני סולח על זה, או אני מקבל את זה וזה וזה, אבל אתה עדיין לא רוצה שזה יקרה עוד פעם. אז מה עשינו פה? אם אתה רוצה להתנקות בטראומה לגמרי, אתה צריך להגיע למצב שגם לא אכפת לך שזה יקרה עוד פעם. רק אז אתה נקי מהטראומה לגמרי. עכשיו, כל השיטות שמלמדות אותך איך לקבל את המציאות, לא אוהב את המציאות, מה שזה לא יהיה, אף אחד מהם לא אומר לך לקבל את המציאות במובן כזה שאתה אפילו תרצה שזה יקרה עוד פעם הדבר הרע שקרה קודם. או שזה לא ישנה לך באופן מוחלט. תבין, עכשיו מוסבר, אם אתה רוצה להגיע למצב שמלכתחילה אתה לא תפחד שדברים רעים יקרו, במובן שאתה אפילו תרצה שהם יקרו, לא פחות מה שאתה רוצה שיקרו דברים טובים, אז אתה צריך 1, 2, 3, מה שכתוב שם, אוקיי? כן, אבל... אבל, אם בן אדם יצמד רק לפרספקטיבה הזאת, אז לא יהיה קיום לעולם, בצורך העניין. כי אז כבר לא יהיה טוב ורע. אם אתה באמת אוהב את כל האפשרויות שיש במציאות מלכתחילה, זאת אומרת, אם אתה נמצא לפני בריאת העולם, במקום שבו יש לך הרבה אפשרויות ואף אחת מהן עוד לא מומשה, ואתה יכול להגיד שכל האפשרויות שוות, אז במקום הזה אתה כאילו אוהב את כל האפשרויות מלכתחילה. מבחינתך כל האפשרויות טובות, כי עוד לא נבחרה שום אפשרות. עוד לא הוחלט מה יהיה טוב ומה יהיה רע, אז לכאורה הכל שווה. אבל בפרספקטיבה הזאת, אם אתה תישאר בה, אתה גם לא יכול לברוא את העולם. כי אם כל האפשרויות שוות מלכתחילה, אז אין נפרדות, אין נפרדות, אין לך העולם. עכשיו, העולם פה מתקיים בזכות היחסי. שאתה באופן יחסי רוצה ולא רוצה כל דבר. מצד האמת, תראה אותם, מצד המוחלט אתה לא יודע כלום, ומצד מוחלט אחר אין הבדל, בסדר? במוחלט המוחלט אתה לא יודע כלום. המוחלט שמעליו אתה יודע ולא יודע בו זמנית. במוחלט הכי עליון אתה יודע ולא יודע בו זמנית. במוחלט אחד מתחתיו... אתה איתי? כן, כן. במוחלט העליון העליון? כן. במוחלט העליון העליון אתה יודע ולא יודע הכל בו זמני. בסדר? מה זה אומר? לא משנה מה זה אומר. במוחלט אחד מתחתיו אתה לא יודע כלום, במוחלט אחד מתחתיו אין הבדל. ובמוחלט אחד מתחתיו, כל דבר בעולם אתה גם רוצה וגם לא רוצה אותו, אלא מה? שיש דברים שאתה אומר אני רוצה אותם, ויש דברים שאתה אומר אני לא רוצה אותם, אבל כל דבר בעולם אתה גם רוצה וגם לא רוצה אותו. עכשיו, החיים פה, מתקיימים, במקום שבו כל דבר אתה רוצה ולא רוצה אותו, אלא מה? שיש רק הבדל במינויים של כמה אתה רוצה או לא רוצה. כשאתה אומר אני רוצה לחיות ולא רוצה למות, אתה
מתכוון להגיד, באופן יחסי אני הרבה יותר רוצה לחיות מלמות. כשאתה אומר, אני לא רוצה למות, אני רוצה לחיות, אתה מתכוון להגיד, אני רוצה הרבה יותר לחיות מאשר למות. אני לא רוצה... משהו כזה, זה תמיד באופן יחסי. עכשיו, העולם יכול להתקיים רק במקום הזה, כי אם אתה תלך למקום של שווה, אז אין אפשרות לקיום של המשחק. עכשיו, מאחר שדברים יחסיים, לכן שייך מלכתחילה ובדיעבד. לכן ש... קודם כל, לכן זה בכלל אפשרי שיהיה מלכתחילה ובדיעבד. כי אם זה היה מוחלט, אז לא שייך להגיד לפני הפעולה, ואחרי הפעולה, לא שייך להגיד לפני שזה קרה, אני לא רוצה או רוצה, ואחרי הפעולה אני רוצה. לא שייך. קודם כל, אם זה היה מוחלט, לא יכול להשתנות. מחויב לא יכול להשתנות. אם זה היה מוחלט, קודם כל אין אפשרות שזה יהיה לפני ואחרי. עכשיו, זאת אומרת, אם זה לפני ואחרי, זה רק בגלל שבאופן יחסי. זאת אומרת, באופן יחסי אתה גם רוצה וגם לא רוצה את הדבר, אז לפני שזה קורה. עכשיו אני אוסיף במשפט, אז לפני שאתה עושה את הפעולה, אז בשביל לשחק כביכול, אתה אומר זה טוב וזה רע. ואחרי הפעולה, כדי לצמצם את הסבל שלך, אתה אומר בוא נגיד שזה טוב. זאת אומרת, מה השכל שבדבר? להגיד שזה משנה, מה זה נותן לנו, הכל בצד השכל. להגיד שזה משנה, מה זה נותן לנו, שיש קיום לעולם. להגיד שזה לא משנה, מה זה נותן לנו, שטוב לך, כביכול, שאין לך חיסרון. אז מה עושה הבן אדם? בן אדם אומר, אוקיי, לפני שאני עושה את הפעולה, בוא נגיד שזה משנה, כדי שיהיה קיום לעולם. אבל אחרי שהפעולה כבר קרתה, ועולם כאילו כבר התקיים, אז בוא נגיד שזה לא משנה, כדי שלא נרגיש רע מכך שזה לא יצליח. עכשיו, גם אחרי שהפעולה קרתה, עדיין שבן אדם אומר זה לא משנה, זה לא בלב שלם. כי אם זה היה בלב שלם, אז הוא גם היה מוכן שזה יקרה בפעם הבאה, ואז עוד פעם לא המשחק. לא, אבל אתה יכול לטעון שלפעם הבאה לא אכפת לו. כאילו, הרי יש לו הגנה. אבל אז אני קשור שהוא כבר רוצה את זה מלכתחילה. אם יקרה רע, אני אגיד שלא אכפת לי. לא, אבל אתה לא באמת רוצה את זה מלכתחילה. לא, אני אומר, מלכתחילה אני מעדיף, ואז אני כאילו מוגן. השאלה היא כשבן אדם אותו אחרי שזה קרה לו, כשהוא אמר זה לא משנה, האם הוא אמר זה לא משנה במובן של לא אכפת לי שזה יקרה לי עוד פעם? עכשיו זה כבר נקרא מלכתחילה. לא, לא. אבל הוא משחק כאילו. לפני שזה קרה, הוא אומר, אכפת לי. אחרי שקרה, הוא אומר, לא אכפת לי בכלל. על אותה צורה, אבל... כן, אבל מה האמת? צורה מסוימת של טוב ורע. אבל מה האמת? אם הבן אדם באמת לא היה אכפת לו, אז גם לא אכפת לו לפני, ואם היה אכפת לו, גם אכפת לו גם אחרי. לא, כי לפני... מה השתנה? כן, כי לפני לא בהכרח עושה לו רע. כי לפני שזה קרה, זה עדיין... לפני שזה קרה... כן, עושה לו רע. הוא מצמצם את עצמו. לא, אז אם הוא עושה לו רע, אז למה אחרי הפעולה הוא אומר שזה לא משנה? למה אחרי הפעולה הוא אומר לא משנה, ולפני הפעולה הוא אומר לא משנה? כי הוא אומר שלפני הפעולה זה לא עושה לי רע, לכן אני אומר זה משנה. אחרי הפעולה... זה עוד פעם, זה לא נכון, אבל זה לא נכון. אז למה... זה עושה פחות רע, לפני הפעולה זה עושה פחות רע. עצם זה שבן אמר זה משנה, הוא כבר עשה לעצמו רע. למה הוא כבר אמר, ראש שלי תלוי במשהו, הוא שם את עצמו בין ערובה. הוא כבר כיוון, הוא כאילו לקח את האושר של עצמו וכיוון אקדח, אמר אם אתה לא תצליח ככה וככה לא תהיה מאושר, כבר. לא, אבל הוא מוגן, למה? הוא מוגן אבל. הוא מוגן, למה? כי אם יקרה את האופציה של הרע, אז הוא יגיד לא משנה. אבל מה האמת שהוא בלב שלם חושב שאם זה יקרה אז בלב שלם אני אגיד שזה לא משנה? אם זה בלב שלם אז למה לך להגיד שזה משנה? אני מדבר מבחינת המבנה. מבחינת המבנה, מבחינת כתפיסה. כתפיסה. אני יכול לשלול אותה, אני מנסה לחפש האם היא משוללת מצד התפיסה שלה. שמה? כאילו, הוא יבוא בטענה ויגיד... קודם כל, האם הבנת שאם אנחנו הולכים על תפיסות מוחלטות, אין אפשרות ללפני ואחרי. נכון, נכון, נכון. יפה. עכשיו, איפה אפשרי לפני ואחרי? אם זה קודם כל, אם זה משתנה, זה אומר שזה לא מוחלט. אז קודם כל, אנחנו בעולם יחסי. נכון. עכשיו, יחסי, זה כבר אומר שגם לפני זה לא ב-100% וגם אחרי זה לא ב-100%. אם אנחנו אומרים שאנחנו בעולם יחסי, אז אומר שגם כשהוא אומר שהוא רוצה לשנות, הוא לא באמת רוצה לשנות, וגם כשהוא אומר שלא אכפת לו, זה לא באמת רק לא אכפת לו. אנשים כאילו לפני הפעולה אומרים יש נפרדות, זה משנה, אחרי הפעולה אומרים יש אחדות, זה לא משנה. נכון? כן. יפה. עכשיו, האם אתה מבין שבגלל שאנחנו בעולם יחסי, זה אומר שגם לפני הפעולה כשהם אמרו שזה כן משנה, זה עדיין לא היה להם משנה במוחלט,
וגם אחרי הפעולה, כשאמרו טוב, זה לא משנה, זה לא שזה לא משנה להם באופן מוחלט, זה כאילו לא משנה, זה יותר לא משנה. קודם כל זה אתה מבין, אתה מצליח לראות את זה? כן. אף אחד בעולם, כשהוא אומר, אם הוא בעולם היחסי, כשהוא אומר זה משנה, הוא לא מתכוון לזה באופן מוחלט. נכון. אף אחד כשהוא אומר זה לא משנה, הוא לא מתכוון לזה באופן מוחלט. כל אלה שאומרים שזה משנה, זה לא באופן מוחלט, ואלה שאומרים שזה לא משנה, גם זה לא באופן מוחלט. אם בן אדם היה אומר זה משנה לי באופן מוחלט, הוא היה משיג את זה שהוא לא היה קיים. אין אפשרות, אין שתיים. אם אתה רוצה משהו באופן מוחלט, או שאתה משיג אותו, או שאתה לא קיים. אין אפשרות שלישית. אם אתה רוצה באופן מוחלט. ואם אתה אומר משהו לא משנה לי, אם הוא באמת באמת לא משנה לך, אז אתה גם אמור להיות מוכן לקבל אותו עוד פעם. אז זה כבר לא בדיעבד. זאת אומרת שאחרי הפעולה, אז זה כבר, אז אתה לא אוהב את זה בדיעבד. זאת אומרת, מבחינתי שזה יקרה עוד פעם. נכון? כן. אבל אגב, זה גם יש פה שאלה גם. יש לי שאלה לפה. השאלה גם באמת... שמת לב שאוסף את המילה לי. אמר, יש שאלה, אבל אמר, יש לי שאלה. בסדר. כן. עקב אחריך. אוקיי. לא, אם באמת בן אדם יכול להגיד לא משנה לי באופן מוחלט. אם פעם אחת היה אכפת לו... בוא, אתה צריך להבין משהו, תקשיב. גם שאלה. בן אדם בתוך תוכו, מבית מסוים לא אכפת לו מכלום, כי מבית מסוים, מה זה באמת משנה? אף אחד לא באמת אכפת לו משהו. מבית אחר אכפת... באופן מוחלט או יחסי? באופן מוחלט. אז איך אכפת? אבל זה מבית מסוים. מה? מבית מסוים, באופן מוחלט לא אכפת לך. יש בתוך אחד כמו שני חצאים, חצי אחד שאומר לא אכפת לי בכלל משום דבר, וחצי אחר אחד שאומר אכפת לי מכל דבר. זה לא רק, זה גם וגם. הבנת? זה לא רק, אלא גם וגם. אתה בתוכך, אתה לא באמת יכול להגיד שאתה רוצה משהו ב-100%, כי אתה לא מבין אפילו למה אתה רוצה אותו. אז איך אתה יכול להגיד אני רוצה את זה ב-100% אם אתה לא מבין אפילו למה אתה רוצה אותו? דבר נוסף, אתה אפילו לא בטוח שאתה פה, אז איך אתה יכול להיות בטוח שאתה רוצה משהו? אתה לא בטוח בכלום, אז איך תהיה בטוח שאתה רוצה משהו? לכן, מהיבט מסוים, אתה בתוכך, אתה לא באמת רוצה שום דבר, כי אתה לא בטוח בשום דבר. מצד שני, מהיבט אחר, כל דבר אתה רוצה לשנות אותו, למה? כל דבר יש איזה חיסרון, איזה יתרון וכו' וכו', ובנוסף לזה אתה גם רוצה להיות קיים. ובשביל לרצות להיות קיים, אתה חייב לרצות לשנות. זה קודם כל שני מחויבים. עכשיו, בן אדם יש לו כמה צרכים. גם בן אדם יש לו כמה צרכים. צורך אחד, יש לו צרכים ומחויבים. מה מחויבים? מחויב שבן אדם יש לו גישה של טוב ורע. זה מחויב. יש בן אדם יש לו גישה של טוב ורע, יש לו כבר רצונות מובנים במערכת, ולכן לכאורה התפיסה של זה משנה היא פעלו בקלות, כי זה כאילו הדיפולט שלו. אני אנסח את זה אחרת. מהיבט מסוים אפשר לומר שתראה יש לנו את לפני הפעולה שהוא אמר שזה משנה, אחרי הפעולה הוא אמר שזה לא משנה. אוקיי, עכשיו, מה בא לו בדיפולט, מה קל לו יותר ומה קשה לו יותר? אז גם פה יש שני היבטים. היבט אחד אתה יכול להגיד, תראה, להגיד שזה משנה זה מאוד קל, כי בברירת מחדל זה משנה. אלא מה? שיש לך גם רצון אחר כך לא לסבול מכך שלא הצלחת. אז אתה אומר, טוב, כדי לא לסבול בוא נגיד שזה לא משנה, או כדי לא לסבול בוא ננסה להגיד שזה טוב מה שקרה. אבל למזלך הגרוע, בגלל שבברירת מחדל זה כן משנה לך, לכן אתה לא יכול בלב שלם להגיד לא אכפת לי שזה קרה, ולכן זה תמיד נשאר איזה טראומה מהעבר. צד שני, אפשר לומר הפוך. בברירת מחדל שלך, מה זה משנה לך בכלל? ולכן, אחרי שזה כבר קרה, להגיד זה לא משנה, זה הרבה יותר קל, כי מה זה משנה באמת? בסוף מתים, נכון? זה לא משנה. נניח, במטאפורה. אבל לפני שזה קרה, בגלל שאתה רוצה לחיות ואתה רוצה להתקיים וכו' וכו', אז אתה אומר שזה כן משנה, כדי שיהיה לך מוטיבציה לעשות דברים. זאת אומרת, יש פה, מהיבט מסוים אפשר להגיד שיותר קל לך להיות במשנה, מהיבט מסוים אפשר להגיד שיותר קל לך להיות בלא משנה. מה הצד שלך? בחיים, מה יותר, בחיים שלך, יש יותר דברים שמשנים לך או שלא משנים לרע? אבל זה לא נכון, משנה לך מה הצבע של הקיר מאחוריך? לא, משנה לך איפה העד שלי נמצא, אם הוא פה או פה. אתה כמה דברים שלא משנים יש בחיים שלך? עכשיו אם אני אגיד לך, תכתוב ספר עם כמות הדברים שמשנים לך, אתה תעשה לי ספר מכאן ועד הודעה חדשה. אבל אם אני אגיד לך, תכתוב לי ספר עם כמות דברים שלא משנים לך, אתה גם יכול לעשות לי ספר מכאן ועד הודעה חדשה. זאת אומרת, בברירת מחדל שלך יש הרבה דברים שמשנים, יש הרבה דברים שלא משנים.
אבל אם אתה תפתח את החשיבה שלך יותר ויותר, נגיד עכשיו אני אגיד לך, תעשה לי ספר עם מה משנה לך בחיים. ואתה תסיים את הרשימה, ואז אני אגיד לך, תגיד לי, והעת הזה משנה לך אם הוא יהיה פה או פה? אם אתה תתעמק, אם אתה תחשוב, אתה תראה שזה גם משנה לך, כי זה איכשהו משפיע על משהו מהדברים שמשנים לך. אתה מבין? כל דבר משפיע על משהו, ולכן כל דבר בסופו של דבר משנה לך. מצד שני, אם אתה תתעמק, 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 אז גם הדברים שמשנים לך, אתה תגיד, גם לא משנים לי, כי בסוף, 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 מה זה משנה בכלל? אתה בסוף תראה שזה שייך לרובריקה של הלא משנים. אתה מבין? עכשיו, אז מבין מסוים, אלא מה? שיש ביניהם יש לו צרכים שונים. עכשיו, מה שאני אעשה להגיד זה כזה דבר. תראה, השכל שאומר, תקבל את המציאות איך שהיא, סליחה, תרצה לשנות את המציאות לפני שהצלחת, ואם לא הצלחת, תקבל את המציאות איך שהיא, הוא אחד מהשכלים שיש בעולם. אבל בעולם יש עוד שכל נוסף, שאומר, אל תקבל את המציאות איך שהיא, אלא גם את הדברים שאתה אוהב, תנסה לשנות אותם כדי להשתפר. כאילו, זה שני השכלים האלה נפוצים באותה מידה. זאת אומרת, זה לא שכולם מסכימים על בוא נשנה את המציאות, ופתאום מישהו בא ואומר להם, אתה יודע, אבל אם זה לא צריך לך, תקבל את המציאות. יש בעולם עוד שכל נוסף, שגם אותו מפיצים באותה מידה, שהשכל הזה אומר כזה דבר. בשביל שתוכל להתקדם, לכן אתה צריך לקחת את הדברים שאתה מקבל בעצמך, ואוהב בעצמך, ולהתחיל להגיד מי אמר שזה טוב, תתחיל לבדוק את עצמך, תראה איפה אתה יכול להשתפר, תראה איפה אתה יכול להיות יותר טוב. שזה כאילו השכל ההפוך, זה כאילו אומר, תיקח את הלא משנה ותהפך אותו לכן משנה. עכשיו, יש, עכשיו, מה היתרונות שנותן כל דבר? אז יש את היתרון של הלא, של הלא משנה, שהוא נותן לך כאילו להרגיש טוב, אז כל פעם שרע לך אומרים לך טוב, תגיד לא משנה, ויש את היתרון של השכל שאומר כן משנה, ואז כל פעם שאתה אומר משעמם לי, אני רוצה לממש את עצמי, אני רוצה לבטא את עצמי, אני רוצה להתקדם וכו' וכו', אומר לך תגיד כן משנה. תמיד זה לפי ההקשר, זאת אומרת, אם נגיד, אתה ניסית לעשות איזה משהו ולא הצלחת, ואתה תלך למומחה, אז הוא יגיד לך, תגיד שזה לא משנה, ואז אל תרגיש לך. אבל יש מצבים מסוימים בחברה ובתרבות שלנו, שאם אתה תרצה לעשות משהו ואתה לא תצליח, ואתה תלך למומחה, אז הוא יגיד לך, לא רק שאסור לך לקבל את עצמך, עכשיו גם תחקור יותר טוב בדברים שקיבלת את עצמך לפני, לראות איפה עשית לא נכון כדי שזה לא יקרה עוד פעם. אתה מזכיר, אתה הבנת מה אמרתי? יש בתרבות שלנו מצבים שאתה תלך למישהו, אתה תגיד לו, אתה יודע, רציתי מאוד להרוויח כסף, לא הצלחתי. אז הוא אומר לך, טוב, תראה, אם לא הצלחת, אז לא משנה, לא קרה שום דבר, אוקיי? שאז כאילו לוקח את המשנה והופך אותו ללא משנה. אבל באותה מידה בדיוק, יש בחברה שלנו מצבים, שאתה תלך למישהו שאתה תגיד לו, אתה יודע, רציתי להרוויח כסף ולא הרווחתי, הוא אומר לך, אוקיי, אז הדרך לפתור את זה, היא לא על ידי זה שתגיד, טוב, לא משנה, אלא על ידי שתיקח את הדברים שתבדוק מה עשית, תלך רטרואקטיבית אחורה, תבדוק מה הדברים שקיבלת בעצמך קודם, מה לא היית צריך לקבל בעצמך, כאילו איזה טעויות עשית שלא שמת לב, כדי שזה יקרה עוד פעם. אני אחדד את זה עוד יותר. אתה תלך למישהו, תגיד לו, אתה יודע, עשיתי עסק כזה וכזה, ותכננתי אותו, ותכננתי, ולא הצלחתי. אז הוא אגיד לך, טוב, אז יש מישהו שיגיד לך, טוב, עשית את המקסימום, וזה מה יש. ואז אתה תגיד לו, כן, אבל אני לא רוצה לקבל את זה, אני רוצה שזה לא יקרה עוד פעם, שזה כאילו במילים אחרות להגיד לו, למרות שאני מקבל את זה, אני אבל עדיין לא מקבל את זה בלב שלם, אני לא רוצה שזה יקרה עוד פעם, אז מה לעשות? עכשיו, אז מה הוא יכול להגיד לך לעשות? אז מה שהוא צריך לעשות זה לעשות את הפעולה הפוכה, להגיד לך, אוקיי, תבדוק, מתוך כל, כאילו, להגיד לך, אוקיי, תדמי שאתה נמצא לפני הפעולה, לפני שהתחלת לעשות את העסק, ותבדוק איזה דברים אתה מקבל בעצמך, ותטיל בהם ספק. מה זאת אומרת? תבדוק איזה דברים אתה בטוח שאתה עושה נכון, ותגיד, מי אמר שזה נכון? אולי זה כן משנה. כאילו, תעבור פרט פרט מכל הדברים שלא שינו לך, ותבדוק למה הם כן צריכים לשנות לך. שזה כאילו מגדיל לך את הנפרדות, זה לוקח גם את הדברים שעשית לפני, שחשבת שהם לא משנים, ושקיבלת בעצמך, ואומר לך, תתחיל לבדוק אותם אחד אחד, אולי זה כן משנה, אולי זה כן משנה, למה? וככה אתה תוכל למנוע את הטעות לפעם הבאה. כן, אבל במקביל הוא גם אומר לו, מה שקרה קרה, לאבא ננסה להשתפר. יפה, ואת זה זה לא נכון, כי לא כולם אומרים את זה. כי לא כולם אומרים את זה. יש כאלה שגידו לך. אבל מה האמת, אבל מה האמת, שכל פעם שאומרים לך מה שקרה קרה, מנמיכים לך את המוטיבציה להשתפר. יש מקומות שאם אתה תגיד למישהו, טוב, מה שקרה קרה, הוא יפטר אותך, אין מה שקרה קרה, מה שקרה קרה, ולכן יפטר אותך. אין דבר כזה מה שקרה קרה, מה זה מה שקרה קרה, אסור שזה יקרה עוד פעם, וזה קרה פעם אחת יותר מדי, ולכן אתה מת. אין דבר כזה, זה לא כולם דוגלים בשיטה של מה שקרה קרה.
מה אתה בעצם מבין? לא, אבל, אבל אפשר, אפשר גם כאילו לשנות, להגדיל את השינוי עם, עם עמדה שזה מה שקרה קרה, זה בסדר מה שקרה. אי אפשר. לא, לא, שזה, מה ש... למה? למה אי אפשר? אפשר, אבל זה כאילו, מחליש. כאילו, אל תעצב על מה שלא עשית. אתה יכול לעשות הרבה דברים, אבל זה מחליש. תעשה מה ש... לאבא. אבל אם אתה לא נעצב על זה, אז למה שתנסה לשנות? אלא אם כן אתה משקר את עצמך, כי אם באמת אתה אמור להיות שמח למה? מה שקרה, אז מה אכפת לך? למה? כי בן אדם, על מה שקרה לו, הוא נעצב, אבל יש פחות אנרגיה. לפעמים זה מחליש את הכוח שלו. כי לפעמים, כשבן אדם משתקע במה שקרה, אז מחליש את הכוח שלו לאבא. זה מחליש את הכוח שלו לאבא. אז לכן כאילו... כן, כן, לפעמים. לפעמים בן אדם נגיד, אז זה מחליש לו את הכוח. כאילו, הוא נכנס לעצבות או לדיכאון בעקבות מה שקרה לו. אז הוא נחלש יותר. זאת אומרת, מה שקרה, קרה, אבל לאבא בוא נראה איך אתה יכול להשתפר. אבל בוא נראה איך אתה יכול להשתפר, זה בעצם בוא ניקח את הדברים שעשית, שקיבלת אותם ונטיל בהם ספק. כי אחרת זה יקרה עוד פעם, אין שום סיבה שזה לא יקרה עוד פעם. למה? הלכת ברחוב. מה אתה יכול לעשות לאבא? הלכת ברחוב, הלכת ברחוב. תמחק. עכשיו מה לאבא? הלכת ברחוב, תקשיב, הביאו לך 100 שקל, שמת בכיס 100 שקל, הלכת ברחוב, הגעת הביתה, אתה רואה עם כסף, הלך לאיבוד. נכון. אתה אומר, מה שקרה קרה, וזהו. אתה אומר, אבל בוא ננסה לראות איך שזה לא יקרה עוד פעם, נכון? נכון. עכשיו, מה זאת אומרת בוא ננסה לראות איך זה לא יקרה עוד פעם? מה אתה צריך לעשות כדי לראות שזה לא יקרה עוד פעם? מה לעשות? לבדוק מה מתוך הדברים שקים, מה מתוך הדברים שעשיתי, עשיתי לא בסדר. זאת אומרת, בוא נראה מה מתוך מה שכבר, כאילו מה שהייתי מודע לעצמי שלא בסדר, זה כבר אני יודע, אבל עכשיו צריך לקחת עוד דברים נוספים שחשבתי שאני בסדר, זה כאילו בוא תחפש במה אתה לא בסדר. תראה, אם אתה תעשה את אותו דבר עוד פעם, רוב הסיכויים שזה יקרה עוד פעם, נכון? נכון. לא יודע אם כן את התהליך אקראי לגמרי, נגיד. נכון. אבל בהנחה שאתה רוצה לשפר משהו, אתה בעצם צריך לבדוק, למצוא חסרונות במה שעשית. נכון, נכון. אבל אפשר לעשות את זה או מתוך תחושה ש... תחושה שרעה, על מה שקרה. רעה היה חזקה, רעה חזק. תקשיב, למה כשבן אדם... למה כשבן אדם רע לו... למה כשבן אדם רע לו, הרבה פעמים אין לו מוטיבציה? מצד האמת, ככל שיותר רע לך, ככה יש יותר מוטיבציה. אם אתה תגיד למישהו, לא משנה שנכשלת במבחן, העיקר הפעם הבאה, אז הוא יותר, יש סיכוי יותר גדול שהוא ייכשל. אבל בוא עד הסוף, עכשיו. אם אתה תגיד לו, אם נכשלת במבחן, עכשיו אתה תרביץ לו ולא יודע מה, פעם הבאה הוא לא ייכשל במבחן. אלא מה, אלא מה, שיכול להיות שיהיה לו כבר כל כך רע, שהוא יטיל ספק לגמרי, שהוא יגיד הסוף, אז מי בכלל אמר שצריך להצליח במבחן? הקטע הוא, שאם בן אדם יהיה לו יותר מדי רע מהכישלון, אז ככל שאני אהיה לך יותר רע, זה מגדיל את הסיכוי שאתה לא תטעה בפעם הבאה. כי יש לך יותר רצון לא לטעות. אלא מה, שככל שיותר רע לך, אתה יכול להגיע לרף מסוים שאתה לא תוכל לשאת את הרע, אז הדרך שלך להתגונן מהרע, תהיה על ידי שתגיד טוב, אז זה לא משנה וזהו. והלא משנה וזהו, ימנע ממך להתקדם לפעם הבאה. לכן כדי לשמר את הרצון שלך להשתנות לפעם הבאה, רואה לך טוב, בוא תגיד שזה לא משנה, כדי שלא תרגיש יותר מדי רע, ואז אפשר לתחזק את הרע. בשביל שאתה תצליח, אתה חייב לחשוב שמשהו מסוים הוא טוב ומשהו מסוים הוא רע. בשביל שההצלחה תהיה תלויה בך, אלא אם כן זה אקראי. עכשיו, כדי שאתה תצליח במשהו, אתה צריך לחשוב, זה טוב, זה רע, אני רוצה להגיע לשם ולא לשם. יפה. עכשיו, מה עשו, עכשיו, אם אני רוצה שבן אדם יצליח במשהו, אז אני צריך לגרום לו לחשוב שאם הוא ייכשל זה רע, ואם הוא יצליח זה טוב. הרבה פעמים, למה יש לבן אדם מוטיבציה? כי הוא זוכר שכשהוא נכשל היה לו רע, לכן הוא לא רוצה להיכשל עוד פעם. בן אדם עשה משהו, נהיה לו רע, נכשל נהיה לו רע. אז בגלל שנהיה לו רע, בגלל שהוא זוכר את הרע הזה, מזה יש לו את המוטיבציה להשתפר. אם יגיד טוב, לא משנה, אז הוא לא ישתפר, איך הוא ישתפר? אם יגיד לא משנה, לא משנה, לא משנה, איך הוא ישתפר? אתה מבין? עכשיו, אלא מה, שהמוח או המציאות או האנושות או מי שזה לא יהיה, כדי לגרום לך להמשיך את המשחק, צריכים לגרום לך לחשוב שזה רע וזה טוב. כדי לגרום לך להמשיך לחשוב שזה רע וזה טוב, לשם כך צריכים לעשות עליך מניפולציה. מה המניפולציה? צריך לך טוב, בוא תגיד שזה לא רע, שזה לא כל כך רע, כדי שתוכל להמשיך לחשוב שזה רע. עוד פעם, אומרים לך, בוא תחשוב שזה לא כל כך רע,
כדי שתוכל להמשיך לחשוב שזה רע. כדי שתוכל להמשיך לחשוב שזה רע. כי אם אתה תחשוב על משהו שהוא רע, והוא רע, והוא רע, והוא רע, והוא רע, אז אתה כבר לא, אז הוא יהיה לך כל כך רע, שאתה תטיל ספק, תגיד מי אמר בכלל שצריך את זה, ואז כבר לא יהיה לך אותו משחק, לא תאמין בזה בכלל. לכן אומרים לך, עזוב, לא משנה. בוא נגיד, ניקח לדוגמה, נגיד ביהדות, או בדתות, נגיד שאתה עושה איזה עבירה, אומרים לך, טוב, לא משנה, בסדר, תחזור בתשובה, יהיה בסדר. נגיד, למה, מה האינטרס? כי אם יגידו לך, רק עשית עבירה, אתה כבר לא נכנס אותה לגן עדן, אז תגיד, טוב, עכשיו אני בכל מקרה יכול לעשות עבירות, נכון? יש ביהדות, יש את הקטע ברבי נחמן, שיש להם את הקטע של שמירת הברית, נכון? שכתוב בזוהר שמי שפוגם הברית, לא משנה מה הוא יעשה, גם הוא יחזור בתשובה, זה לא... לא משנה, הלך עליו. אז הרבה אנשים אומרים, טוב, בכל מקרה כבר עשיתי עבירה, יאללה, עכשיו, מה זה משנה? בכל מקרה אני בגיהנום, אז מה זה משנה כבר? אז רבי נחמן אמר להם, לא. גם למרות שבזוהר כתוב שאי אפשר לחזור בתשובה, אני אומר לכם שאפשר. למה? כדי שהמשחק יימשך. כי אם אתה תגיד, טוב, אי אפשר לחזור בתשובה, אז תגמר המשחק. אומר לך, לא. נכון, כמו במערכון של הפרלמנט. יש מערכון שנקרא הפרלמנט ביום כיפור. שהוא אוכל, הוא בלה בצל. הוא בלה בצל בערב יום כיפור, ואז אומרים, טוב, אני פסול, אם אני פסול, יאללה, עכשיו אני אוכל יום כיפור. אתה מבין? אותו דבר. אז מה עושה המוח? הוא אומר לך, לא, בוא תגיד שזה לא כל כך רע, כדי שנוכל להמשיך לעשות לך עוד רע, מהיבט מסוים. תראה, ככל שבן אדם יחשוב שזה יותר רע, כך הוא יותר ירצה לשנות את זה. אלא מה? שהחשש הוא שמרוב שהוא יחשוב שזה רע, הוא לא ירצה, הוא יטיל בזה ספק. כמו נגיד לדוגמה, נגיד מחיר הדלק. אם היו רק מעלים, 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 אתה בסוף תטיל ספק. אז מה עושים? מעלים, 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 מורידים קצת. אוקיי, אתה אומר הכל בסדר, אוקיי, עכשיו מעלים, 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 מורידים קצת. אתה מבין? ואז מחזירים את זה עוד פעם. אתה אומר, הנה, לא מנסים לדפוק אותנו, עובדה שהורידו לפני שבוע. אתה מבין? ואז ככה אפשר לאורך הזמן להתעלל בך. נגיד אפילו, נגיד לדוגמה, נגיד שמענים מישהו, ונגיד רוצים שהוא ימשיך להישאר בחיים. אם אתה תענה, תענה, תענה אותו יותר מדי, הוא ימות. אז מה עושים? מענים, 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 עושים הפסקה. אז מענים, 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 מענים אותו, עושים הפסקה. אתה מבין? ככה אפשר לאורך זמן לענות אותו. זאת אומרת, זה שעשו לו הפסקה, זה כדי שאי אפשר לענות אותו עוד. כי אם הוא מענים אותו עוד קצת, אז כבר לא, כבר היה נפסק לנצח, העינויים כבר מתמת. אגב, ואין אף... אותו דבר פה, כן. אותו דבר פה. כאילו אומרים לך, תגיד שזה לא כל כך רע, כדי שתוכל להמשיך לחשוב שזה רע. לכן תגיד שזה לא כל כך רע. רגע, ומה משכנע שזה לא כל כך רע? כאילו, ההפרדה שבין מה שקרה למה שיקרה? כאילו, לא, יש גם... מה משכנע שזה לא כל כך רע? יש גם חישוב כזה במוח, זה קרה, זה יקרה. לא, אני לא תמיד דבר. הסברתי לה, אני הסברתי משהו אחר. שכשאתה חושב שמשהו מסוים הוא מחויב, המוח שלך אוטומטית מקבל אותו. נכון? הסברתי את זה הרבה פעמים? הסברתי שאם אתה תגלה שמשהו מחויב ב-100%, אתה לא תוכל לדמיין את ההפך, לא תדמיין את ההפך, תקבל אותו. אתה, בן אדם מרגיש רע מזה שהוא רוצה לשנות, הוא רוצה לשנות את מה שהוא חושב שהוא יכול לשנות, הוא יכול לשנות את מה שהוא יכול לדמיין. אוקיי? עכשיו, אם אתה לא תוכל לדמיין את האפשרות, אתה לא תוכל לרצות לשנות ולא תרגיש מזה רע. זאת אומרת, אם תחשוב שמשהו מסוים הוא מחויב, אין, מחויב שאני אהיה חיסרון, ואם אתה בטוח בזה ב-100%, אז אוקיי, אז לא אכפת לי יותר שיש לי חיסרון, כי זה מחויב. עכשיו, מה השכל שבדבר? שלפני שעשית את הפעולה, זה עוד אפשרי. אז אתה עוד יכול יותר קל להרגיש רע, כי זה אפשרי. אפשרי שיהיה ככה, אפשרי שיהיה ככה, אז אתה יכול לדמיין פה, יכול לדמיין שם, אז אתה יכול להגיד, אוקיי, יכול להיות זה, יכול להיות זה, בוא נגיד שזה טוב וזה רע. אבל אחרי שזה קרה, זה כאילו כבר הפך למחויב. זה כאילו כבר הפך למחויב. עכשיו, ברגע שזה מחויב, אתה לא יכול לשנות. אתה לא יכול לשנות, אז גמר. אז יותר קל לקבל את זה, כי זה כבר מחויב. כשאומרים לך מה שקרה, קרה, תקבל את זה, זה בעצם מגיד לך, טוב, תראה, זה כבר הפך למחויב, מחויב אי אפשר לשנות אותו, אלא מה? שהמוח של הבן אדם, כבר דיברנו על זה הרבה פעמים, שלמרות שמשהו קרה, הוא אומר, כן, אבל זה לא מחויב, כי אולי זה יכול לקרות אחרת, אולי זה יכול לקרות אחרת, אולי כרגע קורה אחרת, וכו' וכו'. אבל אם יכול לקרות אחרת, ואני לא יכול לשנות את זה עכשיו, מה? זה לא על היכל לקרות. קודם כל, זה על הקטע שאולי כרגע אפילו קורה אחרת. אולי אני לא מבין את זה נכון, איך אני בטוח שזה לא יקרה עוד פעם? מה אתה מבין? מה היתרון היחסי שיש בלהגיד שזה משנה? שיש
שזה נותן בבסיס הראשון, שזה נותן את הקיום, מאפשר את הקיום. מה היתרון היחסי שיש בלהגיד שזה לא משנה? שלא משנה, זה מקטין את הרע. שאין חיסרון. אפשר את החיסרון. עכשיו, מה שאני חידדתי לך, שזה לא נכון שמלמדים את הבן אדם אחרי פעולה להגיד שזה לא משנה, ולפני פעולה אמרו לו שזה משנה. הרבה פעמים זה גם הפוך. אומרים לו, תיקח את מה שלא משנה ותגיד שהוא כן משנה. בכולל, כאילו, בכללי. לא, לא דווקא בכלל. השאלה היא מה אתה רוצה להשיג. אם אתה רוצה לצאת מהמשחק, תגיד לא משנה אחרי הפעולה. אם אתה רוצה לצאת מהמשחק עוד יותר, תגיד לא משנה לפני הפעולה. אם אתה רוצה להיכנס למשחק, תגיד משנה לפני הפעולה. אם אתה רוצה להיכנס עוד יותר למשחק, אז גם אחרי הפעולה תגיד שזה משנה. כי יש מקומות שגידו לך, תראה, לפני הפעולה, לפני שהקמת עסק, זה לא, תראה, זה, יש גם שכל כזה שאומר לך, לפני שהקמת את העסק, תקים אותו, תראה מה יהיה, יהיה וזה וזה, אבל אחרי שכבר הצלחת, אסור לך לחשוב שהצלחת. אתה צריך לחשוב שאתה כישלון, ואתה צריך לדעת שכל מה שעשית זה אפס, ואתה יכול להצליח פי אלף יותר מזה. וזה כאילו להגיד לך, שכאילו אם שכל אחד אומר, תראה, גם נכשלת, או שזה לא משנה, או שתראית טוב, השכל הנגדי אומר, גם אם הצלחת, או שזה לא משנה, או שתראית רע. בדיוק הפוך. יש גם שכל כזה. המצליחנים הכי גדולים בעולם, מה שנחשב למצליחנים, אלה שהצליחו מעבודה קשה ולא באופן אקראי, הם הצליחו בזכות זה שכל פעם שהם הצליחו, ושהם היו מרוצים, אמרו, לא, אסור לנו להיות מרוצים. אנחנו, או שזה לא משנה ואנחנו צריכים להתחיל מההתחלה, או שמה שעשינו זה גרוע, אנחנו צריכים לשפר.